עכשיו אנחנו עוברים לסוף שבוע של מעריב, שם אורי מילשטיין חוזר לנושא מאוד מאוד טעון בחברה הישראלית, בהיסטוריה שלנו, פירוק הפלמ"ח, מלחמת העצמאות כמערכת בחירות. דוקטור אורי מילשטיין, שלום. שלום וברכה. אז תגיד, למה פירקו את הפלמ"ח? קודם כל לא פירקו את הפלמ"ח, כמו שטען בן גוריון, פירקו את מטה הפלמ"ח, אלא כשפירקו את מטה הפלמ"ח, אז הפלמחניקים והתומכים בהם אמרו שפרקו את הפלמח. כן, עכשיו תסביר לנו מה עמד מאחורי זה. אז קודם כל לגבי מטה הפלמח, הרי הפלמח עד מלחמת העצמאות הייתה חטיבה, אבל החטיבה היה מטה. לאחר שפרצה מלחמת העצמאות זמן קצר אחרי זה, הפלמח התרחב פי שלושה, זאת אומרת היו לו שלוש חטיבות. נו, לשלוש חטיבות צריך איזשהו מטה לשלוש חטיבות. אבל למעשה המטה לא היה פעיל כמטה, נקרא לזה אוגדה של היום. למה? כי מי שהפעיל את החטיבות לא היה מטה הפלמ"ח, אלא היה המטכ"ל של ההגנה, והחטיבות היו מדי פעם מעבירים אותם לפה, מעבירים אותם לשם. עכשיו הפלמ"ח. לפלמ"ח היה עימות עם דוד בן גוריון, יושב ראש הסוכנות ואחר כך ראש הממשלה, אפשר להגיד כבר מאז שהפלמ"ח הוקם. ולמה? כי בן גוריון, הפלמ"ח הוקם ב-1941, ובן גוריון היה מעוניין שהצעירים של ארץ ישראל יתגייסו לצבא הבריטי, גם ילחמו נגד היטלר, וגם בינתיים ילמדו בצבא הבריטי מה זה צבא סדיר, ויקימו פה צבא סדיר לקראת מלחמת העצמאות. כלומר, הוא לא ראה את הפלמ"ח כהכנה לבניית צבא סדיר. בוודאי שלא. למה? הוא חשב שאין שם מספיק יכולות, אין שם... למה הוא לא ראה בפלמ"ח כהכנה לצבא? קודם כל מישהו צריך להכין, ובארץ ישראל ב-1941-42 לא היו אנשי צבא, לא בפלמ"ח ולא מחוץ לפלמ"ח, שהיה להם הניסיון והידע להקים צבא סדיר. אז בן גוריון חשב, הצבא הבריטי, שזה צבא אימפריאלי, ונלחם בגרמניה הנאצית, ולפני זה במלחמת העולם הראשונה, ובעוד הרבה מלחמות, אם ישרתו בצבא הבריטי, וחלק מהם יתקדמו ויהיו קצינים, כמו שבאמת היה ככה, אז זאת תהיה ההכנה הכי טובה, וזה באמת, בעניין זה אפשר להגיד, אי אפשר להתווכח עם בן גוריון. אבל היו אחרים שאמרו, מוכרחים להשאיר כוח בארץ ישראל. למה? קודם כל, אתה לא יודע מה עם הבריטים, ואם הבריטים יהיו נגדנו, ופתאום הערבים יתחילו לעשות עוד פעם איזה מאורעות וכיוצא באלה. אבל היה פה עניין מרכזי מאוד, והעניין המרכזי היה שהפלמ"ח היה מורכב מהכשרות, והכשרות היו מיועדות להקים קיבוצים, מה שהיום קוראים גרעינים. לא בטוח שכבר היום יש גרעינים, אבל היו גרעינים פעם. ואז המחשבה הייתה של אלה שהיו בעד הכשרות ובעד קיבוצים, שאם ישלחו את הגרעינים לאירופה ללחם בהיטלר, הם התפרקו. והבריטים בכלל לא צריכים נשים בצבא, אלא הם צריכים את החיילים. ואתה מדבר כרגע על המישור המדיני, ביטחוני, ואני רוצה לקחת אותך לנושא הפוליטי, כי המלחמה שם, וזו הייתה מלחמה פוליטית של מפאי במפם. כן, אז ככה. קודם כל, המפם שהוקמה תוך כדי מלחמת העצמאות ב-20 בינואר 1948, יחדו את הכוחות, מה שהיום קוראים שמאל, זה גם אז, אני לא חושב שאז קראו לזה שמאל, אבל השמאל הציוני, כשהמפאי של בן גוריון הייתה מרכז שמאלה, כמו המפלגת העבודה. אז השמאל רצה להפיל את בן גוריון, וחשבו שיש להם אפשרות להפיל, ויש סיכוי להפיל. ואז הם יחדו את הכוחות, אבל בכל זאת מפם הייתה בעד מדינה דו-לאומית. ואחדות העבודה שהיא הייתה חלק השני, זאת אומרת, חלק אחד זה השומר הצעיר. מפלגת העבודה הייתה בעצם מורכבת משלושה חלקים. מפאי, מפאי. לא. יש לנו ככה, יש לנו את מפאי. אחת הייתה רפי. יש לנו מפאי. לא, אנחנו ב-48, אין רפי. אני יודעת לא, לכן אני אומרת, בתקופה ההיא מדובר על מפלגת העבודה, שהיו בה מפאי. היה מפאי. והיה בה את אחדות העבודה. לא, זה כל הנקודה. שאחדות עבודה התפלגה ממפאי ב-44. ואז אחדות עבודה היא מפלגה,
והשומר הצעיר מפלגה, והשומר הצעיר ואחדות העבודה ב-48 מקימים את מפם, והם היו אופוזיציה, והם קיוו שבעזרת הפלמ"ח, הם והתהילה של הפלמ"ח, והניצחון שהפלמ"ח יביא במלחמת העצמאות, הם ישיגו בבחירות הראשונות של 1949 רוב, בית אם באמת הפלמ"ח הוא זה שיקים את צה"ל, אז כל מי שיתגייס בעתיד לצה"ל מ-49 אפילו 48 והלאה, הוא יעבור, נקרא לזה שטיפת מוח או אינדוקטרינציה, פחות או יותר לטובת מפם. ואז מפם, בן גוריון יסירו את בן גוריון ואת מפאי והם ישלטו. כמובן שבן גוריון לא אהב את זה. בן גוריון בהחלט, עם מפלגתו מפאי, הם רצו לשלוט. והיה פה מאבק שיותר מה שהיה מאבק, נגיד אם צריך את מטה הפלמ"ח או לא צריך את מטה הפלמ"ח, באמת לא הייתה לזה חשיבות, כי בשלב הספציפי שפרקו את מטה הפלמ"ח לא היה לו שום תפקיד, אלא תפקיד תרבותי או תפקיד אני יודע לוגיסטי, אבל לא תפקיד מבצעי, שזה הדבר החשוב במלחמה, אלא שרצו בכל זאת להשאיר את הגוף הזה שהם קודם כל הרגישו מחויבים כלפיו, בית בכל זאת הם האמינו שבבחירות הם ישיגו מספר גדול של מנדטים, והם יצליחו עם האנשים שלהם להכניס בצבא את הקור היתוך המתוכנן, שיהיה קור היתוך נקרא לזה בצבעים של מפם ולא בצבעים של מפאי. כמובן שבן גוריון וחבריו הבינו את זה, והם החליטו לפרק כאמור את מטה הפלמ"ח, אבל... מהו בכל זאת פירוק הפלמ"ח? הפלמ"ח במידה רבה גם פורק, אבל לא באותו מובן. אחרי מלחמת העצמאות, כשמ-12 חטיבות שהיו במלחמת העצמאות, בן גוריון השאיר רק 3 חטיבות בשירות פעיל, זה את גולני, את חטיבה 7 ואת גבעתי, את 3 חטיבות הפלמ"ח, הראל, יפתח והנגב, שלחו למילואים, וב-49, שליחה למילואים משמע פירוק, זאת אומרת שלחו אותם בית, את חלק גדול מהמפקדים הבכירים של מפם, של הפלמ"ח, שכולם היו חברי מפם, גם באותה תקופה אנשים היו נגיד קצין בכיר וחבר מפלגה ואפילו פעיל במפלגה, אז את האנשים האלה לא מיד מיד, אבל תוך שנה שנתיים בעצם או התפטרו או התפוטרו, זאת אומרת גרמו להם להתפטר. ואני רוצה לעשות איתך קצת דרך לסיומה של השיחה הזו, ואז אנחנו מגיעים לסוף בעצם, וזה משפט מאוד חשוב שאתה כותב בכתבה, שאחרי מלחמת ששת הימים קבע בן גוריון, אריק היה גדול המפקדים בצהל. הנושא הזה של משבר פירוק הפלמ"ח מלווה את המדינה שלנו בסיפורים, בתולדות, בהיסטוריה עד היום, אבל יש לו גם השלכות לגבי ההסתכלות של בן גוריון על הקצונה הבחירה בצהל. תראי, היו פה שתי אסכולות. הייתה פה אסכולת הצבא הסדיר, והייתה פה אסכולת הצבא הפרטיזני. הצבא הפרטיזני הוא מאלתר, וזה כאילו קדושת האלתור. הצבא הסדיר הוא מתכנן, והוא מכין, והוא מסודר. בן גוריון היה בעד צבא סדיר. היו אחרים שהיו בעד צבא מאלתר. בסופו של דבר, מה שטוב יהיה, שיהיה גם זה וגם זה, ולצערנו כזה היה הצבא הנאצי, זאת אומרת מלחמת העולם השנייה. אוי ובואי שאתה עושה את ההשוואה הזאת. לא, רק בצד הצבאי. בואי לבוא ולהגיד כזאת השוואה. לא, תדעו לכם שאחרי מלחמת העצמאות, התפיסה הכללית של צה"ל, שאנחנו צריכים לחכות את הצבא הגרמני, רק לא אמרו את זה בכל רם, אבל כולם התפעלו מהצבא הגרמני ומביצועיו במלחמת העולם השנייה, כן. שזה שוב אחד הפרדוקסים. תשמעי, אנחנו נלחמנו בנשק שקיבלנו מצ'כיה, אבל על הנשק היו צלבי קרס, כי צ'כיה יצרה את הרובים האלה עבור גרמניה. זאת אומרת, יש פה המון פרדוקסים והמקום דברים... מאוד מאוד מעניינים. דוקטור אורי מילשטיין, תודה רבה לך. כל טוב. פירוק הפלמ"ח, השבוע מוסף סוף שבוע של מעריב.